קוג, עמליה זלנסקי, אמילי עידן, אליזבתה סופיה, גילי מצ'ס, טאטאמי מספר 2, מקצה 15, טייסיה ברסטבנקו, אלכסה סטפאי, ליזה קוגן, עמליה זלנסקי, אמילי גיידאי, אלינה גלשטיין, אליזבתה סלייב, גילי מצ'ס, שירו, גילי מצ'ס, להתכונן, אלכסה סטפאי, שירו, אליזבתה סלייב. טוב, לוקח. טאטאמי מספר 4, אקה איתי אלמוג, ארד קטן, שירו, איתמר קורוב. אקה, ארד קטן, שירו, איתמר קורוב. טוב, יאללה. להתכונן. רדיון מלכין, שירו, להתכונן, טאטאמי מספר 4. רונן יוגרף, אקה, רדיון מלכין, שירו. יהיה הערכה אולי. הערכה. יאללה, כנס, נו! טוב! תוציא! טאטאמי מספר 4, רונן יוגרף, אקה, רדיון מלכין, שירו. מה קורה? רונן נרדם? רדיון מלכין, שירו. מה קורה לו? להתכונן. אדיר, כנס! אדיר! אריאל וייסמן, שירו. אבל הוא נרדם. אבל הוא נכניס, הוא נרדם. יכול להיות כזה נכנס. טאטאמי מספר 4. הוא קפה איזה חצי דקה. לא, אבל הוא עומד, לא קורה כלום. אבל הוא קפה. רונן יוגרף, אקה, רדיון מלכין, שירו. איזה לכלוך. איזה לכלוך. הנה על משקל. שקר. זה לא פייר. אל תבוא לפה יותר. לא לדרוך פה. זה לא פייר. בוא אליי. זה שקר מוחלט. זה שקר, הוא פגע בו 5 פעמים בראש. אבל הוא נראה לי יותר קל ממנו. חוץ מזה, אבל נראה לי שהוא יותר קל ממנו. אבל זה לא פייר. כן, הוא יותר קל. זה לקח. זה נצח. אבל זה לא... אבל זה לא בגלל המשקל. כן, זה לא המשקל. זה לא המשקל. תראה איזה טכניקה. תקשיב, אני עצבני עליהם. בא לי לבוא לפה רק מישהו ירביץ להם. יש לו משהו נגד עליהם, אני רוצה להפסיד את התנועה. אבל לא, זה תלמיד שלו. תלמיד של ועדים. כן? מה נראה לך? אם הוא לא ייתן? לא פייר. לא פייר. הנה, איזה